שלום וברוכים הבאים לתוכנית מן האוצר, התוכנית בה נאזין ונשמע לניגונים מחצר הקודש מוז'יץ, מתוך האוסף שבמכון לשימור ותיעוד ניגוני חצר הקודש מוז'יץ. כאן איתכם יצחק יצחק קרימלובסקי, ששמח לחזור ולהיות איתכם בתוכנית נוספת. בראשית דברינו נודה לעורך דין רבי דוד זעירא, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו. את תוכניתנו נפתח מריקי צמחו לארצחו לכבוד קדיש הסמורון הרבי שליט"א לשנת תשע"ט, ונאזין לניגון מתוך התקליט שיצא לאור בימים אלו, הקלטת שימור של ניגוני תשע"ט, מקהלת חסידי מוז'יץ בראשות הרב אחוז סדר בזריליאן קבלרנר, ובנגינתו של נאור גוטליב. בבקשה. הניגון הבא, יצירה לממקוימחו שחוברה על ידי הרבא עם רשול, זכר צדיק וקודש לברוכה, לפני 80 שנה בדיוק בשנת תפרש צדיק ת'. נאזין לניגון בקוילה בקוידה של הרבא עם ריש זכר צדיק וקודש לברוכה, בתשע שנה רבה, לפני 35 שנה בדיוק בשנת תפשין ממדלד. Thank you.
הניגון הבא, ריקת וסומכתו בחגכו, שחובר במקורו לפני 50 שנה בדיוק לקדיש, לשנת תשכ"ט, על ידי כבוד קדיש הסמורון, הרבי בעלה עם רייש זכר צדיק וקודש לברוכה, והותם למילים וסומכתו בחגכו על ידי הרב החוסיד, רבן ציין שנקר זכרוני לברוכה. נאזין לניגון מתוך התקליט לחיים טיש, לחג הסיקס, צמחת בסשואייבו, בעיבודו של הרב החוסיד, רב יוסף מוישה כהנה. בבקשה. מתוך הזית בשנת תשס"ד בחג הסיקס אצל הרב החוסיד רבי ציין שנקר זכרוני לברוכה, נאזין לשירתו של הרב החוסיד רב שמיל פרידמן, לאחר שזכה להסתופף בצל הרבי הנחלזדון ביום הנורים תשס"ד, מלמדו את ריקת קדיש בשנת תשס"ד לרבי הנחלזדון זכר צדיק וקודש לברוכה. בבקשה. Ay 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 Ah, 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 ah
לכם את הפרדה אחרת. איי, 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 מתוך זיץ מיוחד שערך בן ציין בשנת תופשים סמך בחג הסיקס עם בני ישיבות מארצות הברית, נאזין לניגון וקורף פזירייני שחובר על ידי הרבה עם ראשו לזכר צדיק וקודש לברוכה לפני 75 שנה בשנת תופשים ד' בארצות הברית. בבקשה. Yeah.
יום יטס תשרי ימלאו 55 שנים לפטירתו של הרב החוסיד רבי ינקב תלמוד זיכרונו לברוכה המלחין האגדי לבית גור. נאזין לניגון אותו למד הרב החוסיד רבי רנדוביץ זילברצן מפי רבי ינקב תלמוד, ניגון אותו שמע רבי ינקב בוורשה מהרב החוסיד רבי זילדוביץ פסטג השם יקום דומוי, אך רבי רנדוביץ שמע ממנו רק את שני הבתים הראשונים של הניגון. ולאחר עשרות שנים שמע מפי קבוי קדיש הסמורן הרבי שליטה את המשכו של הניגון שני בתים נוספים אותם למד מהרב החוסיד רבי הרשל קגן זכרונו לברוכה. נאזין לניגון מתוך התקליט שיצא לאור בימים אלו, ניגוני הרב החוסיד רבי זילדוביץ פסטג השם יקום דומוי, בתוך הסדרה לחסידים מזמור מקהלת חסידי מוז'יץ בעיבודו של סרוליק ויצמן. בבקשה. Oh.
הרב החוסי דרבנציין שנקר זכרוני לברוכה, שבעת ביקורו בארץ בשנת תשנ"ו, בדרכו מהעיר חיפה לתל אביב באוטובוס, על רקע הים עלה בליבו של רבנציין הניגון "ישאבתם מים בסוסוין ממין היה אישיו". נאזין לניגון בשירתו של רבנציין מתוך התקליט לקובת שבס. בבקשה. תוך זיץ בחג הסיקס אצל הרב החוסי דרבנציין שנקר זכרוני לברוכה מלפני 20 שנה בשנת תשנ"ט, נאזין לניגון שחובר על ידי רבנציין לבכל מאמינים לאותה השנה. בבקשה. Da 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 da
הניגון הבא חובר לפני 30 שנה בשנת תשמ"ט, מרש ויסוי לרב החוסיד רבי ציין שנקר זכרוני לברוכה. נאזין לניגון מתוך זיץ בחג הסיקס לפני 15 שנה בשנת תשס"ד. בבקשה.
ומתוך הזיץ לחג הסיקס בשנת תש"ס נאזין לניגון היום הרסוילום לרב החוסיד רבי ציון שנקר זכרוני לברוכה משנת תש"ח, שהניגון מותאם למילים הילכו השם מקרו. בבקשה. ולס נוסף לרב החוסיד רבי ציון שנקר זכרוני לברוכה, מתוך אותו הזיץ בחג הסיקס בשנת תש"ס, נאזין לשירתו של הרב החוסיד ברן מוישה הולנדר, כשרבן ציון מתלווה אליו ושאר חברי המקהלה באותו הזיץ. בבקשה. Oh,
מתוך זית מיוחד שנערך בסוכתו של עורך דין רב דוד זעירא בשנת תשע"ו, נאזין לניגון ידיד נפש לרבי בעלה עם ראשו לזכר צדיק וקודש לברוכה. נציין שאת חלקו הראשון של הניגון סיפר הרב החוסיד רבי צני שנקר זכרוני לברוכה, היה שר הרבי למילים ברוי ששונה יקוסייבין באחד מימי הראש השונה. נאזין לשירתו של הרב החוסיד רבי ינקל הרשלר, כפי אשר הוא למד את הניגון מהרב החוסיד רבי נימי דוידזון זכרוני לברוכה. בבקשה. Bom, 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 bom
והניגון הבא, ניגן רגש מיוחד שחובר על ידי הרב החוסיד, רבן ציון שנקר זכרוני לברוכה, לפני 30 שנה, למילים אוי תחו השם כי הניסוני. נאזין לניגון בשירתם של החזן רב צבי וייס והבעל מנגן רב גדעון לוין מארצות הברית, מתוך התקליט האוצר ניגוני הרב החוסיד רבן ציון שנקר זכרוני לברוכה, בהפקתו ובניהולו של יד ימינו של רבן ציון, הרב החוסיד רב אברום בקנרוט, של העיבוד מופקד, המוזיקאי ריימונד גולדשטיין, בבקשה. Yeah.
מייסה שבם, מייסה שבם, מו בויס, אוזו בויס, היני פלובוס בינינו. אוי, זהו היו, אוי, זהו היו, אוי, מוסו אשר, נוגילו ונשמחו בוי. אוי, אוי, זה היום, אוי, זה היום, אוי, מסו השם, נוגילו ונשמחו בוי. תירי דה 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 דה, מי יא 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 דה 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 דה, תירי דה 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 דה. Tiri da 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 ma ya da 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 no gilo venis me khova סיפר לי הרב אחוסי דרבציין שנקר זכרוני לברוכה שבבוקרו כאן עם אביו בארץ ישראל בשנת תש"ז את חג שמחת תורה חגג עם אביו בשטיבל של חסידי מוז'יץ בתל אביב בראשות כבוד קדיש הסמורון הרבה בעלה עם ראש זכר צדיק קודש לברוכה. בעת הוצאת הספר תוירה מארון קודש לקריאס התוירה שרו למילים על הכוי לסגדל ויסקדש יצירה על הרב החוסיד רב קויף מניל לשם יקום דומוי. נאזין לניגון בשירתו של הרב החוסיד רב דוד ביק שליטה מארצות הברית מתוך זיץ בחג הפורים בשנת תשס"ט בארצות הברית. בבקשה. Oh,
לקראת סיום נודה שוב לעורך דין רב דוד זעירא, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו. נסיים בריקיד, תוירס השם תמימו משיב הסנופש, ריקיד שחובר על ידי כבוד קדיש הסמורון, הרבה בלה עם רשול זכה צדיק וקודש לברוכה, בשנת תוף רש פייאי בביקורו כאן בארץ ישרול, והותם על המילים בשמחס תוירה לפני 6 שנים אצל כבוד קדיש הסמורון, הרבה שליטה, תוירס השם תמימו. נאזין לניגון מתוך התקליט ביקורי זמרה 2, מקהלת חסידי מוז'יץ בעיבודו של סרוליק ויצמן. בבקשה.